בגיל 16 אני הפסקתי לבוא לבית ספר, והרבה אנשים מאז שאלו אותי למה. והיום אני אפנה אותה לשאלה הזאת. מי שלא מכיר אותי, אני תמר פיינבורג, אני בן 17, ובעמוד הזה אני משתף לדרך שלי כיזם, כאתלט, כבן אדם באופן כללי, את השיעורים שיש לי בדרך, ובאמת מה אני עושה בשביל להתקדם. הבעיה שלי עם מערכת החינוך התחילה בכיתה ה'. אני שמתי לב שאני כבר סיימתי את כל החומר שהכיתה שלי לומד במתמטיקה, ואני לא יכול להתקדם לדבר הבא, משום ככה, המורה פשוט אומרת, לא, אין מה לעשות, זה לא משנה כמה אתה מקדימה, יש קצב כיתתי שאנחנו צריכים לעמוד בו. זה כל כך הפריע לי, כי אני תמיד נורא אהבתי להתקדם מהר. אני תמיד נורא אהבתי ללמוד מהר, לנסות יותר, ללמוד יותר, וזה הפריע לי שאני באמת טוב במשהו, ושאנשים אומרים לי, המורה באה ואומרת לי, תקשיב, אתה טוב במה שאתה עושה, אבל אתה לא יכול להיות טוב יותר, כי יש פה תלמידים אחרים שצריכים להיות בקצב שלהם. עכשיו, בכיתה שלי היה אנשים שעברו באמת אתגרים קשים, והם היו צריכים לקבל את התשומת לב שמגיע להם. זה לא הגיוני שמורה אחת גם תצטרך להתעכב כמה שהיא צריכה על אנשים שיותר קשה להם, וגם לבוא ולהתעכב כמה שהיא יכולה על אנשים שרוצים להתקדם מהר יותר. היה איזושהי מגבלה שבעצם אף אחד לא מקבל את המענה שבאמת מגיע לו. ושם זה התחיל, עוד לא ידעתי באמת לשים את האצבע על מה הבעיה, כי מן הסתם הייתי בן 10, אבל כן זה מאוד הפריע לי וזה גרם לי מאוד מאוד פחות לאהוב את בית ספר, לא אהבתי להגיע יותר לשיעורי מתמטיקה, כי פשוט לא עשיתי שם שום דבר. הרגשתי שסתם אנשים באים ובזבזים את הזמן שאני יכול ללכת לשחק כדורגל בגינה. בזמן הקורונה, כשיותר התבגרתי, הבנתי שמה שכל כך מפריע לי זה שבסוף הפלטפורמה הזאת, הבית ספר, המסגרת הזאת, אמורה להיות המקום שבו אני לומד, שבו אני מתפתח, שבו אנשים באים ומורים, המקצוע הכל כך אצילי הזה, האנשים באים ומלמדים אותי איך להיות טוב יותר, אבל לאף אחד לא המטרה שאני חכם יותר. המטרה היחידה שלהם זה שאני אעלה את הממוצע הכיתתי ושפשוט אני אהיה מספיק טוב בשביל לענות נכון על השאלות שיש במבחן. מבחינתם, שאני אשכח את הכל יום אחרי, כי זה לא רלוונטי להם, לא אכפת להם. זה לא העניין שהם רוצים לשפר את הידע הכללי, זה לא העניין שהם רוצים שאני אשפר את הבנת הנקרא ואת היכולת שלי להתמודד. מבחינתם זה לא משנה, אני פשוט אקיא את כל החומר שלמדתי על המבחן, כל עוד המילים שאני אומר זה אותם מילים שהם אמרו לי. זה לא משנה באמת איך זה משפיע על החיים שלי אחר כך. באיזשהו מקום שם התחלתי לשאול למה על דברים. למה אני עושה את הדבר הזה? למה אתה רוצה שאני אעשה ככה? למה אתה מצפה ממני ללמוד למבחן הזה? או למה אנחנו לומדים את הדבר הזה? התחלתי לשאול כל הזמן למה, ואף פעם לא הייתי מקבל תשובה. הייתי שואל את המורה למה אנחנו מלמדים את זה, והוא אומר כי זה הולך להופיע בבגרות, או שהייתי שואל את המנהלת של הבית ספר למה אני צריך את הדיפלומה, והייתה אומרת לי כי זה פשוט ככה. אף אחד לא באמת מסביר לי למה מה שאני עושה באמת יקדם וישפר ויפתח אותי כבן אדם בצורה שהייתה הגיונית לי. באותו זמן אני הפכתי להיות בן אדם שהוא מאוד מאוד לוגי, שהוא מסתכל על העובדות ומנסה למצוא את הדרך הכי טובה. התחלתי קצת לגבש יותר דמות ולהבין מי אני רוצה להיות ואיך אני רוצה להיות כבן אדם, גם אם זה שונה ממי שאני היום. הבנתי שאני רוצה להיות יותר עצמאי, הבנתי שמעניין אותי עולם העסקים, והבנתי שאני רוצה להיות בן אדם טוב. ולא הצלחתי לראות באופן הגיוני ולוגי באיזה צורה הדיפלומה הזאת, ה-12 שנות לימוד או הבגרות הזאת, יהיה הדבר שיוביל אותי יותר מהר למטרות שלי. וכשאני ראיתי את זה ככה, אני לא הצלחתי להבין למה כדאי לי לעשות את זה. אני הבנתי שאם אני לא נמצא במסלול הטוב ביותר למטרות שלי, אז אני סתם מבזבז זמן על מטרות של מישהו אחר מצפה שיהיה לי. והתחושה הזאת היא מאוד כאבה לי, ואני התחלתי מאוד מאוד לשנוא את זה שאנשים באים ומבקשים ממני דברים בלי להתחשב במה אני רוצה, ולא לשאול אותי לאיזה בן אדם אני רוצה להפוך בחיים, לפני שהם מציעים לי מה הפעולות שכדאי לעשות בחיים, אלא פשוט להגיד מה הם חושבים שיהיה הכי טוב בשבילי, על פי מה שהם רוצים לחיים שלהם. והאמת היא, שהרבה פעמים הרגשתי שיש איזשהו חוסר כנות במה שאומרים לי שאנשים רוצים, לבין מה שהם מרגישים בפועל. זאת אומרת, אנשים שהיו לצורך העניין שכירים, שהם רק היו רוצים להיות עצמאים ולהשתחרר, והם לא נהנים מהמסגרת ומהעבודה שלהם, אומרים לי שכדאי ללכת במסלול הזה. כי זה פשוט המסלול שהם מכירים, ושהמסלול היחידי שהם יודעים להציע לאנשים, זה המסלול שהם עברו. אחת הנקודות מפנה הכי גדולות שהיו לי באותו זמן, זה שהבנתי שזה לא דבר בלתי הפיך כמו שמכרו לי. זאת אומרת, בסוף 12 שנות לימוד זה לא דבר שכל כך מסתכלים עליו באוניברסיטות, הרבה יותר מתמקדים בבגרות, בפסיכומטרי. בזמן שבגרות זה דבר שאתה משלים אחר כך, שאתה יכול להשלים אחר כך, וזה נחשב בדיוק אותו דבר. ופסיכומטרי אתה לא עושה אפילו בבית ספר, ולפעמים זה נחשב מדד הרבה יותר משמעותי מבגרות. זאת אומרת, עם פסיכומטרי של 780, 790, 800, יש לך סיכוי הרבה יותר גבוה להתקבל להרבה אוניברסיטאות ביחס לבגרות יחסית טובה. אז הבנתי שאם כרגע אני לא רואה איך זה משפיע לי חיובית על החיים, ואני לא רואה מה הדרך שזה בונה לי קדימה, ובו זמנית, אם אני אי פעם משנה דעתי ואחשוב שזה כן הדרך, יהיה לי יכולת לעשות את זה, אז זה לא הגיוני שאני אעשה את הפעולה שאולי תעזור בהמשך ביחס לפעולה שבטוח תעזור לי עכשיו. ואז הבנתי שהצורה שאני רוצה לחיות את החיים שלי זה צורה שהיא 100% תואמת לערכים ולמטרות שיש לי באותו הזמן.
אז אם המטרה שלי באותו זמן זה נטו להיות בעל עסק, אני צריך לעשות את כל הפעולות שיקדמו אותי להיות בעל עסק. אם עוד 5 שנים אני אחליט שהמטרה שלי זה להיות פסיכולוג, אני אעשה את כל מה שאני יכול בשביל להיות פסיכולוג, ואני גם מאמין שאני אוכל. זה נשמע אבסורד להתחיל ללמוד פתאום פיזיקה, בשביל שאם עוד 30 שנה אני אחליט שאני רוצה להיות פיזיקאי, אז יהיה לי את האפשרות, או פסיכולוגיה. זה לא עובד ככה. אתה עושה את הדבר שנראה לך כרגע נכון, בהתאם למטרות ולמטרה שאתה רוצה להפוך כרגע. ואתה מעתיד גם יעשה את האדפטציות האלה לדברים החדשים שעושה ולמטרות החדשות שיעשה, ויעשה ויתורים על דברים מהעבר שאתה כרגע עובד עליהם. אז כן, זה פחות או יותר מסכם למה אני ישרתי מבית ספר בגיל שהוא כל כך מוקדם. הרבה אנשים שאלו אותי איך עזרתי את האומץ לעשות את זה, אבל מבחינתי זה לא היה מעשה שהוא אמיץ, זה לא היה מעשה שהוא איזשהו מגניב, אני פשוט עשיתי את הדבר שהיה נראה לי הכי נכון באותה תקופה, וכן, היה לי קשה עם זה שאנשים שפטו אותי בגלל זה, הרבה אנשים אהבו אותי פחות בגלל זה, לחלק מההורים של חברים שלי היה קשה עם זה, אבל אני הבנתי שאני לא יכול לחיות את החיים שלי על פי מה אנשים רוצים בשבילי. בסוף אם אני יודע שמשהו נכון לי, אין דרך טובה יותר לעשות את זה מאשר פשוט לעשות את הדבר שאני יודע שנכון. אז כן, אני מקווה שנתן לכם איזושהי השראה או סתם עניין אתכם. אני אשמח שתעקבו ולהתראות.